מרקולבו היא רשת המרקוליות החדשה של המגזר ההתיישבותי מבית גרנות. המטרה הייתה לתת מענה נעים, קרוב ונוח לצורכי קניית המזון היומיומית של התושבים, ולהפיח חיים חדשים במרקולים, בקיבוצים ובמושבים. רצינו לקחת את המרקוליות והקולבויים הישנים והוותיקים בקיבוצים, להפיך בהם רוח של חדשנות, לתת להם ערך של חוויית קנייה אחרת, ובו זמנית לנצל את כל הרקע והייחודיות ההיסטורית של כל אתר בכל קיבוץ. כבר כמה שנים שהאספקה לא התרוממה, וכשגרנות פנו אלינו עם הרעיון להפוך את האספקה למרקולבו, הבנו שיש לנו כאן הזדמנות חד פעמית להביא שדרוג לתושבים ולשפר את המקום על בסיס המבנה הקיים. גרנות לא הצניחו צוות חיצוני, אלא מי שנמצא לידך ומאחורי הקופה זה בין המחזור והשכנה, וכך אתה מרגיש שהרבה יותר קשובים לצרכים של הקהילה. מצד שני, גרנות לקחו על עצמם את כל הנושא של השיפוץ וההקמה של המרקולבו, כל זאת תוך שמירה על קשר עם הקהילה והצרכים המקומיים במי עמי. גרנות דאגו לשמור על ההיסטוריה של המקום דרך השלט שהקימו בכניסה, שמדבר על ההיסטוריה של האספקה והאנשים שהיו בה לאורך השנים. גילינו שביישובים הקטנים, בגלל בעיה של כוח קנייה, המחירים עולים. חוויית הקנייה היא מאוד בעייתית, כי אין יכולת בקיבוץ או במושב קטן להשקיע בנכס. המגוון לא מספיק רחב שתואם את הצרכנות המודרנית, ועל הטריות אין מה לדבר. אז במרקולבו אנחנו מנצלים את יתרונות הסחר והרכש המרכזי של גרנות, את הלוגיסטיקה של גרנות, למעשה להביא סל רחב מאוד של פירות, ירקות, עופות ומוצרים נוספים, יד ראשונה מהחקלאי, ללא כל עמלות תיווך, בשביל לייצר מדף יותר עשיר, מחירים יותר אטרקטיביים, ובסוף גם אנחנו עושים שותפות עם הקיבוץ, שאנחנו מתכוונים גם להרוויח ואת הרווח לחלוק יחד עם החברים בקיבוץ. מאז שיצא המיזם לדרך נפתחו 4 סניפים, במושב מי עמי בוואדי ערה, בקיבוץ חורשים, בקיבוץ להבות חביבה ובקיבוץ שדה יואב שבדרום. וסניפים נוספים נמצאים בשלבי הקמה שונים. אנחנו בגרנות מבינים שעלינו להגיע גם ליישובים קטנים ומרוחקים. בחורשים ההתלהבות הייתה מיידית, כולם שמחו, התלהבו ופרגנו. עם הזמן והאמון שאנחנו בונים, יותר ויותר תושבים מעבירים את הקניות שלהם למרקולבו. יזמנו שירות שנקרא שירות מכל הלב. למעשה אנחנו נותנים מענה מקצה לקצה לתושבים וחברים שזקוקים לעזרה בעריכת הקניות. ברוך השם, אני רואה איך המקום הופך להיות לחלק בלתי נפרד מהחיים בחורשים, ואפילו הופך להיות למקום מפגש לחברים ולתושבים. כמובן ששמחנו מאוד לפתיחת המרקולבו בלהבות חביבה. זה שינוי מרענן ומשמח אחרי כל כך הרבה שנים שלא היה לנו כאן פתרון. זה בהחלט משפר את איכות החיים, גם ביכולת שלנו להגיע במהרה לרכוש מצרכים לבית, גם במפגש קהילתי. מגיעים לכאן, יושבים, מדברים, פוגשים את הקהילה. הוא נותן פתרון ויכולת להיות עצמאים בתוך היישוב ולא לחפש במקומות אחרים או לנסוע רחוק. הקמעונאות השתנתה, אנשים מחפשים את חנות הנוחות שקרובה להם ליד הבית. בכל חנות כזאת יושב מלאי במאות אלפי שקלים. קשה מאוד בהרבה קיבוצים לתמוך במערכת הזאת. יש פה צורך קהילתי, ואני חושב שהחברים בכל המקומות שפתחנו עד עכשיו מאוד מאוד מפרגנים לנו על זה. אני עצמי חבר קיבוץ, ולכן המיזם הזה מאוד מאוד חשוב ומשמעותי לי. אני חושב שהוא מחבר כמה כיוונים נכונים, גם מבחינת גרנות וגם מבחינת המשקים. וברקע של כל האירוע הזה, יש פה רצון שלנו לייצר לעצמנו מדף. אנחנו מאוד מאוד מקווים ששאר הארגונים האזוריים ייכנסו איתנו בקומת הבעלות ויהיו שותפים איתנו לעסק הזה, כי יש פה פוטנציאל גדול מאוד. רשת מרקולבו כבר כאן, וההשפעה שלה כבר ניכרת. יישובים נוספים מבקשים להצטרף מדי חודש ולקחת חלק במיזם שתרומתו לאורחות החיים בקיבוצים ובמושבים רבה. אנחנו נרגשים מהשילוב בין בשורת הצרכנות החדשה שמרקולבו מביא, עם תכנון מוקפד, עיצוב מושלם ומגוון מוצרים רחב,
לבין האנשים, עובדי הסניפים והלקוחות שלנו, שהופכים את הכניסה לסניפי מרכולבו לחוויה של ממש. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לחוויה.